לפעמים אנחנו לא מעיזים להגיד את מה שאנחנו רוצים. לפעמים אנחנו פשוט צריכים להניח את הראש על מישהו, לנשום עמוק ולנוח. אחרי 20 שניות של חיבוק, כל תא ותא בגוף שלנו מרגיש אותו. אנחנו הופכים לבטוחים יותר, ואפילו כאבים נרפאים ונעלמים. מחקרים מוכיחים שחיבוק מגביר את הערכה העצמית ואת הביטחון העצמי שלנו. הגוף שלנו זוכר את היד המלטפת והחיבוק החם שקיבלנו מההורים כשהיינו תינוקות. ברגע שאנחנו מתחבקים, הזיכרון הזה מציף אותנו, ואנחנו שוב מרגישים נאהבים ומוגנים. הלחץ העדין שנוצר על גבי האור בזמן החיבוק יוצר בתוכנו זרמים שמחזקים אותנו ואת ההגנות של הגוף שלנו. חיבוק חזק אחד ביום יהפוך אתכם לשמחים יותר ויפחית תחושות של חרדה, לחץ ומתח, מה שיפחית באופן משמעותי גם את הסיכון למחלות לב. חיבוק גם מגביר ייצור הורמונים שעוזרים לנו להתמודד עם תחושות לא נעימות כמו בידוד, ניכור וכעס. וכמה שניות בתוך חיבוק וכבר תוכלו לשים לב איך הדופק מעט, השרירים הופכים רפואיים, והגוף נרגע וצולל לתחושה המלטפת. כך שבעצם, חיבוקים משפיעים על הגוף בדומה לצחוק ולמדיטציה. הם עוזרים לנו לשחרר את הדאגות מן העתיד ואת המחשבות המטרידות על העבר, ונותנים לנו הזדמנות לחיות בתוך רגע אחד ספציפי ונעים. ואם תתחבקו ממש חזק, תוכלו אפילו להרגיש איך הלב שמולכם פועם.